הוא נולד בירושלים הבכור בין חמישה ילדים במשפחה שחוותה טרגדיות קשות. הוא איבד את אחיו רונן בתאונת דרכים וכעבור חמישה חודשים את אחיו פיני שנרצח על ידי מחבל בעת שירות מילואים. אביו נפטר משברון לב כעבור שנים בודדות. הוא שירת במשטרה בתפקידים הבכירים ביותר, הזכור שבהם מפקד מחוז ירושלים, בימים המדממים של האינתיפאדה השנייה. מאז שנת 2013 הוא מכהן בכנסת מטעם יש עתיד. בתוכנית מיוחדת לציון יום הזיכרון לחללי צה״ל ולנפגעי פעולות האיבה, אורח עניין אישי הוא חבר הכנסת מיקי לוי. חבר הכנסת מיקי לוי, שלום. שלום וברכה. טוב, אנחנו נפגשים פה ככה בימים של כינונה של כנסת חדשה, קדנציה חדשה גם שלך כחבר כנסת, אבל אני רוצה לחזור אחורה לקדנציה הראשונה שלך, ואולי ככה בעצם לפתוח איתך את התוכנית, משום שאתה היית מפקד מחוז ירושלים, ראית את התמונות הכי קשות, היית שם בימים הכי קשים, אולי מהסוערים ביותר שידענו. זה דבר שעדיין מלווה אותך גם היום בתפקיד הציבורי הנוכחי? אם תעירי אותי בשתיים לפנות בוקר, אז אני אגיד, 72 מחבלים מתאבדים, 12 נתפסו, ישר התפוצצו, 11 מכוניות תופת, 6 מכוניות נוטרלו, 5 התפוצצו, 10 מטענים, 5 התפוצצו, 5 מטענים התפוצצו ו5 נוטרלו, 172 הרוגים, מעל 1,500 פצועים. עיר מדממת, אני נוהג להגיד כשאני מסתובב, ברחובות ירושלים, סוליות הנעליים שלי מדברות עם מרצפות העיר. מה, אתה ממש זוכר את כל המספרים, גם את התמונות, את כל מה שחווית, את כל מה שראית? זה היה כל כך עוצמתי, כל כך חזק, שזה פשוט נספג בי. אני עובר בכל פינת רחוב אני נזכר מה קרה, איך קרה, איזה אירוע היה, איזה משפחות פחות או יותר... לא את כולן, אבל מי נרצח וכולי, כי חלק מהמשפחות, הייתי הולך גם לשבעה, הייתי מבקר את הפצועים בבתי החולים. עיר מדממת ארבע שנים קשות מאוד לעיר ירושלים. אבל הגיבורים האמיתיים, לא אני הייתי ולא השוטרים היו, הגיבורים האמיתיים היו תושבי... ירושלים, שקמו כל בוקר לעבודה, והיה להם את האומץ לשלוח את הילדים לבית הספר באוטובוסים, שחלקם התפוצצו. תושבי ירושלים נתנו לי את הכוח לשוטרים שלי, לי הם הגיבורים האמיתיים. אבל אתה יודע, בסוף, אחרי שאתה מוריד את המדים, אתה אבא של מישהו, אתה בעל של מישהו, אתה בן של מישהו, ואתה אזרח, ותושב ירושלים בעצמך, גם אתה חווה את האירועים כמו כולם? חד משמעי, הילדים שלי למדו באותו בית הספר. יש לי חבר שהילדים שלו למדו באותה כיתה, ומה שהוא אמר להם, תעשו לי טובה, אל תיסעו באותו אוטובוס לבית הספר ואל תחזרו באותו אוטובוס. זה היה נכון גם כן לילדים שלי. וזה לא משנה, אתה אבא, אבל אתה מפקד מחוז. אתה קם בבוקר, אתה מגיע מאוחר הביתה, אחרי אירוע, פיגוע, שתיים, שלוש, לפנות בוקר, חמש שעות על הרגליים, יוצא החוצה לרחובות העיר כדי לבדוק מה אירע בלילה. מה זה, 17-18 שעות עבודה? ממש, הרבה יותר. ממש הרבה הרבה יותר. בלילה אתה מגיע אחרי פיגוע, אחת בלילה, כולם ישנים, אתה... תפקדת באירוע, היית, הייתי קרקע קרח, נותן הוראות, נותן פקודות, ללא שום רגש. מגיע הביתה, לוקח מקלחת, כולם ישנים, שם את הראש על הכרית, ואז הטבעות יורדות מאליהן. רק על הכרית נתתי לעצמי את האפשרות להישבר. חמש בבוקר, יוצא החוצה, מוריד מסכה, עוד פעם הופך להיות מפקד המחוז, קר רוח, קר מזק. ויוצא ליום עבודה אחר. אגב, המשפחה בשלב הזה יודעת מה אתה חווה? כלומר, כשאתה מגיע והדמעות זולגות על הכריס, שעה שכולם ישנים, מבינים את הקושי, או שאתה, מה שנקרא, מסתיר את זה מכולם, שם חומה? אשתי נורית הייתה שותפה נאמנה לדרך לאורך כל הקריירה שלי. מאז שאנחנו נשואים, אנחנו יחד מגיל 15, והיא הייתה מעורבת ומאורה בכל מה שעובר עליי. ללא תמיכתה של אשתי נורית, לא הייתי יכולה לעבוד. את יודעת להקוד. שאתה לקחת את הכל מאוד מאוד קשה? כן, בסופו של דבר שילמתי גם בלב. לקחתי את זה מאוד מאוד קשה, את מה שקורה בירושלים. זה כאב לי ברמה האישית, ממש חוויתי את זה, זו חוויה נוראית. חווית גם התקף לב אה, בביקור שלך בזירה. <laughs> זה מדהים, ו אני ו וגם יושב... וגם סירבת להתפנות. זה מדהים, אני יושב במשרד ואני אומר, אלוהים, תעשה טובה, לפני יומיים היה כאן פיגוע. קצת שקט בבקשה. עשר, אני עובר על דואר לפני עידן המחשבים אפילו, ובשעה עשר ועשרה לערך, כמה דקות אחרי זה, בום, כל המשרד שלי ממש ממש אבל מזדעזע, ואני אומר, אוי, זה היה קרוב, אני רץ החוצה, יורד ממגרש הרוסים לרחוב יפו, מאחוריי רצים שוטרים וקצינים, אני מגיע לרחוב, אני מסתכל על הרחוב כאילו מישהו זרק פצצת אטום. כל הרחוב הרוס, כל הרחוב הרוס. אני רץ, ממשיך לרוץ קדימה ואני אומר, אלוהים, בטח יש היום 100 הרוגים. כל שלטי החוצות, הוויטרינות של החנויות. אמרתי, ממש נראה לי פיגוע ענק. אני אקדים ואומר שזו פעם ראשונה שהגיעה מחבלת לירושלים, היא פחדה להיכנס אה, לאחד מבתי הקפה והיא התפוצצה באמצע מעבר חצייה. ורק... היו 32 אה, פצועים והרוג וה, אחד. אני ממשיך לרוץ לכיוון מ, מ, מקום האירוע, זה קצת לפני בניין העמודים ברחוב יפו, לכל הירושלמים שבינינו, ואז אני מרגיש שמישהו חובט בי. חבטה נוראית. ואני מסתכל שמאלה וימינה, ואני לא מבין מה קרה. ממשיך לרוץ, וכואב לי, מישהו חבט בי. ופתאום קשה לי לנשום, קשה לי לרוץ, נופלת... נופל לי האסימון, ואני אומר, אוי, אתה אולי בהתקף לב. אתה מבין את זה? ישר? אני מבין את זה, כי אבי נפטר מהתקף לב, ואני מסתכל לשמיים ומתחיל לדבר איתו, עם אלוהים. אתה והוא. אני והוא. תן לי 25 דקות, חצי שעה, כדי לגמור את העבודה שלי, כדי לפנות את כל האנשים שנפצעו לבית החולים. אם אחרי זה עשיתי עוונות, קח אותי, אבל קודם תן לי לתפקד לגמור את האירוע. הולך, מתפקד, נותן הוראות לפנות את הפצועים לבתי חולים, היה רק הרוג אחד, רק... ואני אומר, אוקיי, מה אני צריך לעשות עכשיו? להתראיין. היו מחכים פשוט שהייתי צריך להתראיין, הייתי מתראיין ומדווח מה קרה. רואים אותי עם בקבוק ככה, עם ידיים רועדות, מדווח מה קרה, הולך מתיישב, יש לי תמונה במשרד. שאני כל כך כואב שהאצבעות שלי מתוחות והצבא, הגידים בצבא, הכל בולט. ממש כואב את הכאב הזה. יושב בתחנת אוטובוס, אומר לנהג, אלי, איפה, יש כאן אמבולנס? אומר לו, אני אומר לו, איפה הג'יפ? אומר, בכיכר ציון, לא יכולתי להיכנס. אומר לו, תביא מהר את הג'יפ. אני מרגיש לא טוב, קחו אותי לבית חולים, אני הולך למות. אומר לרופא המחוזי, תבדוק את מפקד המחוז, הוא מרגיש לא טוב. בא הרופא, אני אומר לו, דוקטור, עזוב אותך, אני בהתקף לב. קחו אותי לבית חולים, אני הולך למות. מגיע הג'יפ, אנחנו עולים, אנחנו נוסעים לביקור חולים. למזלי, היה שם מחלקת לב עם פרופסור בנאי, ואני אומר... שמבין כבר ש... את המשחק שלך עם החיים ואת העיכוב הזה שהתעכבת? עוד, בית, אני אומר, כי, עשיתי מעשה נוראי נוסף, ואמרתי שלא תעיזו להביא אלונקה, עוד יצלמו אותי שוכב על אלונקה ויגידו ששברו אותנו. עם ההתקף, אני יורד מהג'יפ, נכנס פנימה לחדר, לחדר המיון, רואה איזה מיטה פנויה, שוכב עליה ואומר, תביאו קרדיולוג, אני בהתקף לב. מגיע פרופסור בנה, אני זוכר את עצמי, רץ, מריצים אותי במסדרונות, ואני אומר, תגידי, דוקטור, גמרת לטפל בכולם כשאתה מטפל בי? אז אני אומר לו, שתוק, אני נותן כאן הוראה, הוראות. נכנסתי לחדר ניתוח, שוכתך בירך, הכניסו סטנד, אחרי שתי דקות הרגשתי... כמו חדש, ואחרי שלושה ימים כבר הייתי בעבודה. אבל בדיעבד לא היית עושה דבר כזה, לא היית מתעכב שוב ומשחק עם החיים ככה. חד משמעי, הייתי 35 דקות עם התקף לב, מתפקד, צועק, נותן פקודות, ואחר כך גם הולך ברגל מהג'יפ לתוך חדר המיון. טוב, אני רוצה... אבל הכי חשוב זה ש... וואלה, הוא לא לקח אותי בסוף, אני יושב כאן מולך, סימן שלא עשיתי הרבה עבודות. אולי השיחה הזאת גם הועילה השיחה שניהלת איתו, אתה והוא. בוא נראה ביחד את הקטע הראשון ונמשיך. נפלה בידי הזכות להיות מפקד מחוז ירושלים בימים שהיו אולי הקשים ביותר בחיי העיר הזו מאז הקמת המדינה. היו אלה, אדוני היושב-ראש, ימי האינתיפאדה השנייה. ימים ולילות של פיגועים, מחבלים מתאבדים, מכוניות תופת ואין ספור נפגעים. הרוגים ופצועים מבין תושבי העיר שחייהם הפכו לבלתי נסבלים. כמעט מידי יום ראיתי כיצד בהבזק אחד קצר נקטעים חיים. משפחות נהרסות ילדים שותתי דם זועקים לעזרה מבין הריסות אוטובוס שהתפוצץ על ידי מחבל מתאבד, ואלפי אנשים משוועים לסיוע. זעקות הכאב של הנפגעים והדממה המכאיבה עד אין קץ של הרוגי הפיגועים ממשיכים ללוות אותי מאז ואינם מרפים. הולך אני ברחובות העיר ירושלים, כל פינת רחוב וכל אבן מדברים אליי. זה מנאום הבכורה שלך ב-2013, וזה נראה שזה מרגש אותך כאילו זה קרה עכשיו. <אז> הכל חוזר, לא יעזור שום דבר, זה לא עוזב אותך, וזו תקופה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. זה דבר שלוקחים איתך לחיים שלמים. חד משמעי, לוקחת אותך, לוקחת את התמונות לכל החיים. זה לא מרפה ממך. לא מרפה. יש איזה רגע שבו מי שעוטפים אותך, המשפחה, אשתך, הילדים, אומרים, רגע, אולי צריך לשים כאן קו אדום, אולי אחרי כל כך הרבה תפקידים במשטרה, יש רגע שצריך לעצור. החינוך שקיבלנו בבית זה, זה, זה לתת, זה לתת למדינה. זה המדינה חשובה יותר מכל דבר אחר. ולא העליתי אפילו על דעתי שאני צריך לעזוב את התפקיד באמצע או לפני, בגלל העומס, הם לא ישברו אותנו. מילאתי את התפקיד כמעט ארבע שנים. עזבתי, ביום שעזבתי, כאילו הייתה דממה, הכל, ירושלים חזרה לאווירה פסטורלית, קדושה שאת השבת ירדה עליה תמיד בשבת. ירושלים הפכה שקטה, ושלחו אותי לוושינגטון להיות נציג משטרת ישראל בוושינגטון. אגב, אפרופו כל האירועים הקשים האלה שאתה מתאר ומלווים אותך, אני מניחה גם התמונות, היה איזה רגע שבו אתה אומר, גם אני בן אדם, אולי צריך להסתייע כאן באיזושהי עזרה מקצועית. לפענח את התמונות, לשחרר דברים שאני ככה מרגיש וחווה. לא היה לי זמן. לא היה לי זמן. הטירוף אחז ברחובות העיר. הייתי צריך לקום לתפקד כל יום חזרה, והמחשבה וה, אה, איך לחלק את הכוחות היא מחשבה לא פשוטה. ירי על גילו במשך שנה וחצי מכיוון בית לחם. אז הדבר הראשון שהיה בקדמת קבלת ההחלטות שלי, זה שמירת החיים באותה תקופה בירושלים. ורק אחר כך זה פשיעה... שמירת החיים דוד. שלי גם, חד משמעית, שמירת החיים של אזרחי ושלך. ירושלים. כן. אני אמרתי, אזרחי ירושלים הם הגיבורים האמיתיים. ככה. חד משמעי, הם נתנו לי את הכוח לקום כל בוקר, לצאת לרחובות העיר ולתפקד. היה איזה רגע שבו אתה אמור להתמנות למפכ"ל המשטרה, אחרי קדנציה כל כך סוערת, יש מי שאומרים... היינו יוצאים לפנסיה, נופשים קצת בחו"ל, עושים דברים אחרים, ואתה התעקשת, רצית להיות המפכ"ל, זה אגב לא הסתייע בין היתר בגלל שני אנשים שמסתובבים פה במסדרונות בגללו. כן, ש, את יודעת, בזמנו מאוד... צחי הנגבי מאוד... ואבי דיכטר, צריך להגיד. כן, בזמנו מאוד מאוד כעסתי, אבל כשהגעתי לבניין הזה, הבנתי, מה הם צריכים טראבל מייקר כמוני? אז מודה ועוזב ירוחם, אלי בליבי. בוא נדבר רגע, אתה מספר פה על השכול, אתה מספר על דברים שראית, אבל גם בבית הפרטי שלך, גם שם קרו אירועים מאוד מאוד קשים, שגם בדיעבד השפיעו על אבא שלך שנפטר משברון לב. ואני רוצה ככה להתעכב על האירוע של רונן, אחיך הצעיר, אתה בכור מבין חמישה אחים, ואז אתם מתבשרים ברגע אחד שהוא נהרג בתאונת דרכים. רונן כן. נהרג בתאונת דרכים. ואז, כשאנחנו עוד מצויים באבל, פיני מקבל אה, אה, צו מילואים. היא אומרת, שמע, איך אני אצא? אני עם זקן וזה, אנחנו עוד לא מתכחשים. בשנת מתוכשים. אבל. שנת אבל, זה יצאנו בדיוק מחודש, זה היה בקצה החודש. ואז אני אה, אומר לו, טוב, תן לי את זה. והרמתי כמה טלפונים לחברים, אמרתי, תשמעו, חבר'ה, כל מה שאני מבקש זה לא לבטל. לדחות את זה בער... בכמה חודשים. אז דחו לו, נדמה לי, בארבעה, חמישה חודשים את, ה... את המילואים, ואני נושא את העול הזה גם על הכתפיים, כי את שואלת את עצמך, רגע, אם לא היית דוחה, ואני מניח שאם גם הוא היה פונה, היו דוחים לו, הוא היה צמוד ממש לחודש האבל, ואז פיני יוצא למילואים. ו... פיניבי שירת בגדוד 202, צנחנים, אני במקביל אליו שירתי בגדוד מקביל באותה חטיבה, בגדוד 50, והיינו יחד במלחמת יום כיפור, שני אחים, כמעט באותה אה, גזרה גם כן. אה, הוא יוצא למילואים, ובבקעת הירדן, ומוצב אה, במוצב אה, בגשר אלנבי, והייתה חדירה של מחבל אה, מירדן. שהמוצב לא היה ממוגן כמו שצריך. הוא עקף את כל המוצב, הגיע לשער האחורי, פשוט התכופף מתחתיו, בא מאחורה, הפינים היה נמצא בעמדת התצפית, צופה לעבר הגבול ירדן. המחבל הגיח מאחור, אחז בידו אקדח, ירה בפיני מאחור, לא היה לפיני שום סיכוי להגיב. ואותו לילה לקחו אותו לבית החולים הדסה עין כרם, הטיסו אותו, אבל לא היה לו שום סיכוי. בבוקר התבשרנו שפיני נהרג, שישה חודשים, הבדל בין שני האחים, מכה מאוד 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 קשה. בסוף יש את הרגע הזה שכל משפחה חרדה ממנו, הרגע הזה שבו אה, מתקבל הטלפון, שיש דפיקה בדלת, אה, ואצלכם זה קורה פעמיים. אצלנו זה קורה פעמיים, אבל אם את בודקת את ההיסטוריה הקצרה של העם היהודי בארצו, אין משפחה במדינת ישראל, במעגל הראשון, במעגל השני או השלישי, שלא שילמה מחיר דמים למען תקומת העם היהודי בארצו. אני לוקח את זה כאילו זה תשלום שאנחנו צריכים לשלם עבור ה... חופש שלנו. אבל אתה משלם בריבית פה. ואנחנו משלמים בריבית. ולא זאת ועוד, אמרתי, הילדים ככה חינכו אותנו בבית, אתם uh, תלכו ותתרמו את החלק שלכם ותשרתו ביחידות קרביות. יש לנו ארבעה ילדים, uh, ובת, אפילו הבת uh, שירתה ביחידות קישור uh, לצבאות זרים ביהודה ו... ושומרון, ולא באיזה משרד לפ, לפני שנגיע לזה, אני רוצה רגע להתעכב, כי אפרופו התשלום, יהיו מי שיאמרו שאתה גם... שילמת בפעם השלישית עם טלפון שאתה מקבל מראש הממשלה דאז, אהוד אולמרט, והוא שואל אותך דבר שאמור גם להעציב, גם להחזיר את כל הסרטים אחורה, הוא בעצם אומר, המחבל צריך להשתחרר, יש כאן אינטרסים של המדינה. מה שקרה, אנחנו נמצאים, אני נמצא בקנדה באיזשהו כנס, יחד עם נורית אשתי, אנחנו יורדים לאכול ארוחת בוקר לפני היציאה לכנס, הטלפון מתקשר, לשכת ראש הממשלה על הקו. שלום, ניצב לוי, כן, ראש הממשלה רוצה לדבר איתך טוב. אני רוצה לעצור אותך כאן, כי יש לנו את, זה, את הסיפור שלך. בוא נראה yeah. ונמשיך. ראש הממשלה סיפר לי כי הוא קיבל פנייה מהמלך חוסיין, מירדן השכנה לנו. המלך ביקש כי המחבל אשר חדר למוצב צה"ל בבקעת הירדן וירה באחי פיני, נשפט והיה אסור בארץ, יועבר להמשך ריסוי מאסרו. במדינת הממלכה האשמית. ראש הממשלה הדגיש כי הוא מתכוון להיענות לבקשתו של המלך, מאחר שיש שיקולים לאומיים ואינטרסים של מדינת ישראל שאינו יכול לפרט באוזני. הייתי זקוק לכמה דקות כדי להתאושש. ביקשתי מראש הממשלה כי יסכים לדבר אמי והוספתי. זה רגע מכאיב מאוד, אבל האינטרס הלאומי, אדוני היושב-ראש, חשוב יותר מהכאב הפרטי שלי ושל משפחתי. המחבל שוחרר, ובני משפחתי ואני התמודדנו עם הצורך להמשיך הלאה. כך חונכנו, אחי ואני. למדינה יש ערך עליון והיא נמצאת מעל הכל. לא טריוויאלי. נראה לי שזו התגובה המתאימה. המדינה מעל הכל, ככה חינכו אותנו. ההורים שלי היו חברי האצ"ל, חברי מחתרת, אבי ישב בלטרון. זה היה חינוך שקיבלנו בבית, המדינה מעל הכל. בסופו של דבר, אמא שלך מדברת עם ראש הממשלה, עם אולמרט? כן. ראש הממשלה, כמו שהוא הבטיח לי, מתקשר אליה ואומר לה שהוא דיבר איתי, ואני הבעתי את הסכמתי לשחרור אה, המחבל, ואני התקשרתי גם כן לאחר מכן, ואמרתי שאין לנו ברירה, אנחנו צריכים להספיק, כי יש כאן אינטרסים של מדינת ישראל, והם יותר חשובים מהכאב האישי שלנו. בסוף, במסגרת כל התפקידים שאתה ממלא, יש לך יכולת גם לחקור קצת על אותו מחבל, גם אולי לראות מי הוא, גם אולי לעקוב אחריו. זה דברים שאתה מוצא את עצמך עושה, או שאין לך עניין בזה? פעם אחת שמו הוזכר באיזושהי הפגנה שהוא השתתף בה בירדן כנגד מדינת ישראל. שוחחתי עם שגריר ישראל בירדן, ו... אנחנו יצאנו לדרך חדשה והפסקנו לעקוב אחריו פשוט. מהרגע הזה שבו בעצם אתם חווים את, הש... את שתי הטרגדיות הקשות האלה, מיותר אה, להניח שהמשפחה משתנה, שהחיים כבר לא חוזרים להיות מה שהיו. החיים לא אותו דבר. אה, שלוש שנים אחרי שרונן ופיני נהרגו, אה, אבי קיבל התקף לב, מצער על מות הבנים. ובגיל 66 הלך לעולמו. כלומר, הלך ודח בכל התקופה הזו, ממש ראיתם את הכאב מחלחל? אבא שלי היה מכונס בתוך עצמו, הצער אכל אותו מבפנים, גיל 66, התקף לב, הלך לעולמו, אך ורק מצער על הבנים שהוא איבד. ואתה כאבא, שאתה בעצם חווה את מה שאתה חווה, גם כמפקד, גם את השכול הפרטי שלך וגם את מה שקרה עם אביך, אתה בעצם אומר לעצמך, כאבא, יש גבול שאני אשרטט לבנים שלי? עד כאן אני את המחיר שלי למדינה כבר שילמתי? לא, זה חלק מהחינוך שקיבלנו בית. הילדים הלכו לצבא, לקרבי, אפילו, יש לנו שלושה בנים ובת, הבת... שירתה ביהודה ושומרון כקישור לצבאות הזרים. הבן השלישי שלנו, מאור, הלך לסיירת גולני, ליחידה מובחרת. הם היו בעזה, אני מפקד הבחור, אז כל בוקר הוא שלח לי רק מסרון קטן, בוקר טוב, ידעתי שהוא בסדר. באותו יום, שלח לי בוקר טוב, ידעתי שהוא בסדר. אני מגיע הביתה בסביבות 12 אחת, אחר חצות. ואני לא מספיק להתיישב כדי לאכול משהו. הטלפון מתקשר, הבת הקטנה אומרת, אבא, המפקד של מאור רוצה אותך. אני מרים את הטלפון והוא אומר לי, שמע, מדבר המפקד של מאור, מאור נפצע, ואנחנו בדרך להדסה. אמרתי לו, סליחה, אתם לא בעזה? אז הוא אומר, לא, אנחנו ליד הרודיון, הקפיצו אותנו למעצר של אה, אה, מחבל, ורונן, אה, מאור פצוע, ואנחנו בדרך להדסה. אני אומר לאשתי, טוב. הבן שלך נפצע ככה בגוף שלישי, לא יודע למה. ובואי נשתה קפה. אי, אין, אין איזה לחץ, חרדה, הרי אתה כבר למוד ניסיון, אתה מכיר את הטלפונים האלה, אתה יודע מה זה עלול להוביל אחר כך? אני, אני הייתי, הורדתי את המסכה שהייתי מוריד כשהייתי בשטח ונותן הוראה רע בזמן הוראות בזמן פיגוע. מנתק את עצמך. מנתק את עצמי מכל רגש. קר כמו... קרח. אבל זה פה בבית שלך, זה הבן בבית שלך פרטי. בית שלי, הפרטים. אבל אם אני הייתי תופס צד אחר ואשתי הייתה מתפרקת, לא היה קורה, לא היה, זה לא היה טוב עבורנו. שתינו קפה, אמרתי לו, אוקיי, בואי בוא ניסע להדסה. גרנו ברמת שרת, אני יורד לרמזור, רמזור אדום אני עומד, אמבולנס חוצה את הצומת עם סירנה ועור מהווה, ואני מסתכל, הפלט שלו, המספר שלו הוא מספר צבאי. אני אומר לעצמי, חתיכת אידיוט, את אתה מפקד המחוז, אתה עומד באור אדום, תיסע. נסענו אחרי האמבולנס, הגענו לבית החולים הדסה, האמבולנס נעצר במחסום הכניסה, נגנבו כמה אמבולנסים והייתה הוראה שלי לעצור כל אמבולנס בכניסה לבית החולים, מחשש שזה אמבולנס תופת. אשתי רוצה לרדת, אני תופס אתה אומר, לאן את הולכת? שבי. סגרה, נסענו אחרי האמבולנס לחדר המיון, האמבולנס עוצר, זרקנו את האוטו באיזה מקום. רצים לאמבולנס, פותחים את הדלתות, מאור יושב בפנים, עושה עם הבואן ככה, אמרתי לה, הרווחנו את הילד. כל הפרצוף שלו לצד שמאל, כולו מכוסה דם, בלי שיניים, הכל פשוט נפצע קשה מאוד, אבל אה, אה, הוא אחר כך השתקם וחזר אה, חזרה, ואחר כך עוד היה ויכוח בבית, אחרי השיקום, האם לחזור חזרה לצוות או לא. יש עוד ויכוח כזה? אני אמרתי... אולי מספיק, זומא, לא זה החינוך שקיבלנו, וחזר חזרה לצוות שלו בגולני. סיפור מדהים. ועכשיו אתה חוזר אחרי שבשנה שעברה בעצם המשפחות לא עלו לבית העלמין בגלל מגבלות הקורונה, והשנה יש ככה חזרה, מה שנקרא, לנורמליות וגם לבתי העלמין. איך אתה מרגיש עם זה? בשנה שעברה היה כאב uh, גדול. Uh, גם לא עלינו וגם היו מגבלות uh, והבנו את העניין הזה. עכשיו נעלה עם כל המשפחה. למרות שאנחנו נעלה עם כל המשפחה uh, לקברים של שני האחים שלי, uh, אנחנו ביקשנו מהמשפחה המורחבת uh, להשתדל ללא להגיע, אלא לנהוג על פי ההוראות כדי למנוע עד כמה שאפשר צפיפות. בבית הקברות. אני רוצה uh, לקראת סיום לחזור איתך רגע, uh, אתה יודע, על ציר הזמן הזה, לילד שהיית משכונת uh, הפחים בירושלים ועד לרגע הזה שאתה נכנס כאן uh, בשערי הכנסת, כי יש שם איזה חוט מחבר. הייתי בסך הכול ילד יחסית קטן, אז uh, התחילו לבנות את המשכן, ואני יודע, הייתי 15, 16, 14, אני כבר לא זוכר, אולי 13, כשהתחילו. ואמרו, פה בונים את הכנסת. אמרו, טוב, אני יום שישי אחד אחרי אי, מקלחת שלוקחים פעם בשבוע, כי לא הייתה אפשרות, גרנו בחדר אחד, מטבח ושירותים מחוץ לחדר, שכונת עוני, שכונת פחים. ואז אני אומר, אני רוצה לראות מה זה. אני מגיע, היו כאן כלבי שמירה וזה, אני מנסה להיכנס, לא מצליח. ברגע מסוים קפצתי מעל הגדר, אבל... מה שראיתי, ראיתי אתר בנייה, לא מי יודע משהו מיוחד. ויצאתי, באתי לצאת החוצה, והכלב לא נותן לי לצאת. עד שהצלחתי לצאת, הוא קרע את מכנסיי, מכנסי עטה. וכשבאתי הביתה, חטפתי סטירונת, איך הרסתי את אה, אה, מכנסי השבת. אה, בפעם הראשונה, ב-2013, כשנכנסתי בשערי הכנסת עם אוטו, אמרתי, תראה מה זה. אותו ילד משכונת העוני שטיפס מעל הגדר כדי לראות מה בונים פה, נכנס עכשיו בשער הראשי אל המשכן הזה. נדמה לי שאין סגירה וסיום טוב מזה, לציין ככה את הימים האלה. חבר הכנסת מיקי לוי, יש עתיד, תודה רבה לך ששיתפת אותנו בסיפור שלך. תודה רבה. עד כאן עניין אישי להפעם, תוכנית הזו כמו בשאר התוכניות אפשר uh, לצפות בחשבון היוטיוב של ערוץ כנסת, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, להתראות.